צלבים, חסר אחת מכל סומני חמיתה, רבן שמעון בן גמליאל אומר עזרון. קדל והתקדש מרבה, מעלמה דברה, קורותיה ועלמין, חמותיה ויצמח, מוקנה וקרב לשפך. אלי אהרון אינו איש דתי, אך השבוע הכניס ספר תורה לעילוי נשמת בנו אופק כשבעה חודשים לאחר שזה נהרג. בשבילי זה גאווה שיש לי ספר תורה חדש שפשוט עשו אותו במיוחד לאופק, אופק אהרון בן אלי ואורית, שיבדו לחיים ארוכים. הרב רזיאל אלול אמור היה לחתן את אופק עם בחירת ליבו בתיה לפני כשבועיים. הייתי אמור לחתן אותם בתאריך שהם קבעו. 14 לשביעי, וזה היה יום שמח מאוד. התכוננו לשמחה הכי גדולה שיש. היה צריך להביא את בתיה מתחת לחופה. בעצם אנחנו ההורים היינו צריכים לבוא לחתן אותם. ואני לא מאמין שהכל יתהפך, ופתאום אני עומד מול ספר תורה חדש לבן שלי, במקום שהוא יגיד עליי קדיש, אני צריך להגיד עליו קדיש. זה לא נתפס. אוהב אותך. הגמרא אומרת, אבא שקובר את הבן שלו לא עליכם, לא רואה פני גיהנום. כי זה הגיהנום שהכי גדול שיש. שלא נדע, הוא בצער נורא והוא צודק. למה זה קורה? אנחנו לא מבינים את החשבונות של השם, מקבלים הכל באהבה, אומרים ברוך דיין האמת. מה שהשם עושה הכל לטובה, אחרי 120 אנחנו נבין את הכל. אח שלי לא, זה הבן שלי. אני נראה אח שלו, אבל אני הבן. זה הבן שלי, אתה רואה? זה הבן שלי. זהו, עכשיו אבא הגיע לביקור של שבת, בא לבקר אותי. לפני יום הזיכרון לקח אותנו אלי אהרון לנבי מוסה, היכן שאופק ואיתמר נהרגו מאש כוחותינו. אלי, שתחקר את הנושא במשך כמה חודשים, שחזר עבורנו את מה שלהבנתו התרחש. היורה נון יצא בסביבות 10, 10:30, לא התקן אף אחד. לקח את הנשק עם כדור בקנה ויצא. אופק עמד פה, איתמר היה פה. הוא היה עם הגב, אופק זיהה אותו, אמר לאיתמר, בכל אופן לא יורים, לא יורים. הוא מגיע למצב ירי עם כדור בקנה, כי אם לא היה כדור בקנה, הם היו לפחות שומעים את הדריכה והיו צועקים, צהל, צהל. אופק שלי קיבל שני כדורים, הוא נפל פה. אתה רואה, עדיין לא משווים אש אליך, אבל עבר לאיתמר והרג אותו. היה פה רשלנות. יש פה טיוח. אני מצפה מהרמטכ"ל שהוא אפילו לא לקח אחריות. ביום שקברתי את אופק, אמרתי לו, כוכבי, אני רוצה תשובות. והתשובות האלה, מה שהוא עבר לי, לא מספקות אותי. נקודה. לאחר שידור הכתבה של ערוץ 11 אצלכם, למחרת אני מקבל שיחת טלפון מהרמטכ"ל. והודיע לי שאני רוצה להיפגש איתך. השבתי לו בחיובי, אבל בתנאי שיצטרף אליי רב אלוף במילואים, גדי איזנקוט. איך שהגענו ללשכה, נכנסתי, כוכבי חיבק אותי, נשק אותי, ואמר לי, אלי, אני איתך,
הראה לי את כל הדוח והסביר לי את כל ההשתלשלות של העניינים שקרה בנבי מוסא. מסתכל עליי, החזיק לי את היד, ואז הוא אמר לי, אלי, אני הרמטכ"ל של כל החיילים, קצינים, מפקדים, האסון שקרה בנבי מוסא, זה אני הרמטכ"ל ואני לוקח את האחריות. ואני אומר לו, רק תבוא, תסתכל עליי בעיניים עכשיו, אדוני הרמטכ"ל, ותגיד לי, מה עבר על היורה נון באותו רגע? אומר לי, אנחנו לא יודעים מה עבר על נון. והזלתי דימה. אמרתי, אבל איך זה? מה, הוא לא בפעילות מבצעית שם. הוא נמצא בשטחי אץ' שלנו, שאני ואיזנקוט התאמנו בתקופה של שנות ה-79 שם. אנחנו מכירים את השטח הזה. מה הוא חשב, שהוא מול לבנון או שהוא סיים איזה פעילות מבצעית? מה עבר עליו? אומר לי, אלי, אני לא יודע. על זה אני לא יכול לענות לך. וגם אתה לא תדע את זה לעולמים, אף אחד לא ידע מה עבר עליו באותו רגעים. לא יודעים. הקצין היורה נון, מה היית מצפה לשמוע ממנו? אני ציפיתי ממנו שיבוא, יתנצל. הוא הרג לי את הבן, שום סימני סליחה ורחמים. לא שיתף אותנו בכלום, ההתנהלות שלו. לא היית בסדר, כי אופק שלי לא היה מתנהג ככה ולא אני. אופק שלי, אם היה חלילה וחס, היה קורה מקרה, הייתי עומד עם אופק, מגיע למשפחה, משתתף בצער, מבקש את הסליחה, ניחומים. אני אישית הייתי גם, אישית, בשמי אני מדבר, קורע ברך, כי זה סוג של תרבויות. אני קרוע בשמונה, בשבעה חודשים, אני מרוסק. זה הדבר הכי יקר שלי, הוא לקח לי. ואתה לא מבקש סליחה מהמשפחה. אני איבדתי את הילד שלי.